מה התמונה בשחור לבן? זה התמונה, אתה לא תאמין, תמונה היחידה שיש לי של המשפחה. אין לי תמונה, אף תמונה אחרת. זה אבא שלי, אמא שלי, אני ואחותי. פה זה כל ראשי הממים. מותר להראות אותם? כן. אם אתה לא אומר. או שזה ילדה. לא. זאתי דלית, שם סבתא. זה הבת הבכורה וזה אלון. התמונה הזאת עם המכון המטאור, עם הנקודה המטאורית. אבא שלי ואימא שלי בים המלח ב-1928. כבר הייתה הנקודה המטאורולוגית מודרנית? כן, תחנה, כן. זה הקלף מצ'יטה. אז אתה יכול להגיד עליו כמה מילים? שנדע מה? כן, שזה מ-1875. זה עשוי כמו ספר תורה על קלף של בעל חי. וזה אנשים מהארץ הגיעו למזרח סיביר כדי להתרים, לעבור ישיבת עץ חיים. ופה כתוב שיצחק, בנו של יוסף, לנגצקי, כותבים עם אלפים מיותרים, העיר צ'יטה, שזה מעבר לאגם בייקל, מעבר לאגם בייקל. וזה עוד לפני המסילה הטרנס-סיבירית. מה? זה עוד לפני שהייתה המסילה הטרנס-סיבירית. נכון, נכון, סיבירית קצת אחרי זה. אתה היית ברוסיה בעצמך? הייתי כמה פעמים, גם גורשתי ברוסיה. נכון, גורשת עם אבא שלך כשעשינו שם פרופגנדה. נכון. חבר'ה, הבית. בוקר טוב, אנחנו שמחים מאוד. לאן אני מסתכל שאני מדבר? אוקיי. שמחים מאוד להיפגש בביתו של הגיאולוג, אלוף משנה בדימוס יוסי לנגוצקי, ובבקשה, יוסי. אוקיי, אני מבין שאנחנו הולכים לדבר על יום כיפורים. וקצת התקופה כן, שלפני. אבל אולי אקדים כמה מילים לגבי, בהקשר איך זה מגיע ליום כיפורים. אני ירושלמי, במוצאי, צאצא של צאצא של חלוצי עלייה שלישית. סיימתי, למדתי בירושלים בגימנסיה רחביה, סיימתי את בית ספר כדורי, התגייסתי לצבא עם הכשרת רמת יוחנן לנחל, יצאתי לאחוזים לפיקוד, התגלגלתי, עסקתי בעיקר בענייני סיור, שהשתחררתי מהצבא ב-1954. התחלתי ללמוד, למדתי גיאולוגיה באוניברסיטה בירושלים, תואר ראשון, תואר שני, ובמילואים שירתתי מאז שהשתחררתי מהצבא הסדיר בחטיבה הירושלמית, בסיירת של החטיבה הירושלמית, שכונתה סיירת הירושלמית, תפקיד של ממ"מ, תפקיד של סמ"פ, והייתי משנת 62 עד 67, 5 שנים מפקד הסיירת. מלחמת ששת הימים השתתפתי במערכה לירושלים בקרבות באגף הדרומי, ארמון הנציב, מוצב הנקלק, מוצב הפעמון. אחרי המלחמה הייתי בעיצומו של דוקטורט בגיאולוגיה, עבדתי במכון הגיאולוגי, ובסתום המלחמה נתבקשתי על ידי הצבא להתנדב לבצע אימון סיירות מילואים של צה"ל. דובר כאילו זה יהיה 3 חודשים, והשלושה חודשים האלה הפכו בסוף ל10 שנים. זהו הרקע לסיפור. כשחזרתי לצבא לאימוני סיירות, לאחר אימוני הסיירות, גם עשיתי הסבה לשריון, קיבלתי פלוגת טנקים, הספקתי להשתתף בראשית מלחמת ההתשה כמפקד של 2 מעוזים, קראו להם מעוזי זהבה, במלחמת יום הכיפורים הם נודעו תחת השם ליטוף, ואז פנה אליי אברהם ארלן. אברהם ארלן היה מי שייסד את סיירת מטכ"ל ונהיה ראש מחלקת איסוף. ירושלמי גם כן. ירושלמי במוצאו, נכון, אבל לא הרבה שנים כבר היה בירושלים.
שקרא לי לדגל. עכשיו כמה מילים, כמה מילות רקע. אגף המודיעין, מה שנקרא אמן, הוא גוף מורכב, אבל אני אמקד את העניין. שתי היחידות המרכזיות שלו הן אחד מחלקת איסוף, כלומר זהו הגוף שאז אברהם עמד בראשו, אגב לפניו היה בתפקיד הזה אלי זעירה, ודור שלישי אחרי אברהם גם אני הייתי בתפקיד הזה, מחלקת איסוף. מחלקת איסוף היא הגוף שאחראי לכל היחידות האיסופיות, יחידות איסופיות, כלומר היחידות שתפקידם הוא להביא ידיעות. 8200 של היום, אז קראו לה 848, 432 שהם קראו לה 81, יחידה 154 ועוד. ציינתי סיירת מטכ"ל? לא. אולי הכי חשוב היה סיירת מטכ"ל. אוקיי. במקביל, שהיא יחידה עצמאית בתוך מחלקת, כולם, כל היחידות שאמרתי, סיירת מטכ"ל, 8200, 81, 154, כולם, כל יחידה שעומדת בפני עצמה, שהן כפופות למחלקת איסוף, היא המפעילה שלהם. במקביל מחלקת איסוף, יש מחלקת מחקר. מחלקת מחקר היא הגוף שמקבל את כל הידיעות שהיחידות האיסופיות מביאות לה, מעריכות אותם, חוקרות אותם וכדומה, ומביאות לראש אמ"ן את המסקנות שלהם לגבי המצב המודיעיני. זה בגדול, יש כמובן גם גופים שעוסקים בלוגיסטיקה ועוד, אבל בגדול יש להם שתי יחידות, איסוף ומחקר. זה המבנה הקלאסי של מודיעין? זה המבנה הקלאסי בגדול, אבל שוב פעם אנחנו מדברים מאוד בצורה סכמטית. כשנקראתי לדגל, אני הייתי אמור לקבל באוגדת סיני את גדוד הסיור המשוריין שהקימו, קיבל אותו אמנון רשף. אני רק קיבלתי, איך אומרים, צטל לנייר שבו כתוב שזה מה שאני עומד לקבל, ואז נקראתי לשיחה לראש אמ"ן. נאמר לי, אהרון יריב, נאמר לי שישנה איזושהי בעיה במודיעין, אני בכלל לא הייתי איש מודיעין ולא היה לי רקע במודיעין, לא ידעתי מימיני ומשמאלי, והם מטעמים, משיקולים כאלה או אחרים, בחרו בי לבצע עבודה מיוחדת. מה העבודה? ועכשיו אני אגדיר את המצב. למה הם בחרו לך לדעתך, יוסי? אתה רוצה שאני אענה עכשיו? אני חושב שכדאי לשמוע את זה בהמשך. בהחלט, שאלה טובה. למה בכלל, מה הייתה הבעיה שבגללה בכלל ביקשו ממני לבוא? בוא נתחיל בזה. בגדול, אם שואלים מה התפקיד המרכזי של מודיעין, והיום זה אקטואלי מאוד אחרי הברוך הגדול שהיה בשנה שעברה, אם שואלים אותי מהי המשימה של מודיעין, מתן התראה. יש לה עוד הרבה מאוד משימות אחרות, אבל הן כולן משניות. ההתראה היא המשימה הראשונה במעלה של כל מערכת מודיעינית, וזאת כרגע הצהרה אוניברסלית בכל מקום בעולם. לאחר מלחמת ששת הימים, פריסת הגבולות והצבאות שמולנו השתנתה לחלוטין, וכתוצאה מזה נוצרו בעיות חדשות, ואני אסביר לדוגמה. אם עד מלחמת ששת הימים הצבא המצרי היה מעבר לתעלת סואץ, מערבית תעלת סואץ, והיה אזור ניטרלי, אזור מפורז בין תעלת סואץ עד לגבול הישראלי, היו 200 קילומטר שלא היה בהם איום. ואם הצבא המצרי היה נכנס, מתחיל להיכנס לדבר, היה מרחב התראה של תנועה של 200 קילומטר. אוקיי? במציאות אחרי ששת הימים פתאום תעלת סואץ והם עומדים מולנו ואנחנו עומדים מולם מרחק של 180 מטר.
כלומר האיום משתנה לחלוטין, אוקיי? זה כן, אם להסביר במשפט אחד. כלומר, נוצר מצב שבו אם המצרים מחליטים לפרוץ לסיני, אין בכלל מרחב התראה. הם פשוט צריכים לחסות את התעלה והם נכנסים לצד השני. בערכות שונות שנעשו במודיעין, הגיעו למסקלה שמה שנקרא הכיסוי האיסופי, בפרט לגבי מצרים, הוא בחירה. המצב הזה הוגדר בסופו של דבר השורה התחתונה של עבודה שנעשתה, אמרה הכיסוי האיסופי שבמצרים הוא בחירה. מה עושים? ואז הגיעו למסקלה שמבצעים של ציירת מטכ"ל במצרים יכולים לשפר את המצב מאוד. אממה, ציירת מטכ"ל יחידה קטנה. באותה תקופה יש בשני צבא, אגב, אני רוצה להצהיר, כל מה שאני אומר היום איננו מסווג והוא ידוע, ואת הדברים שאסור לומר אני לא אומר, נקודה, אוקיי? ציירת מטכ"ל והיו שני צוותים מבצעיים בלבד. והייתה יחידה קטנה, היא גם הייתה יחידה אוטרקית, כלומר, היא חשבה, היא חקרה, היא אספה, היא ניתחה, היא תכננה, היא ביצעה, הכל היא עשתה עם עצמה. כשהקשר הפיקודי הוא בינה לבין רמה חיסוף לראש אמ"ן, אין שום דרגי ביניים. ואז הגיעו למסקנה שצריך לשנות את העניין, אבל איך? בשביל זה הביאו אותי. עכשיו הביאו איש שלא גדל במערכת, אולי זה אחד היתרונות, כלומר איש שלא היו לו איזה שהם דעות קדומות מכיוון שהוא יבול הרסה, מהתחלה. יכול להיות שבגלל זה? ואז הסתובבתי במשך יותר משלושה חודשים, חשפו בפני את כל הסודות הכי גדולים, איך אברהם אמר, קודש הקודשים, של כל המערך המודיעיני, שאני אציע הצעות מה לעשות. המסקנה שלי הייתה, אז, א', כמובן ברור שהרבה מאוד אנשים היו מאוד מודאגים אם יבוא מישהו ויציע הצעות וישנה, אנשים הרגישו שלא בנוחיות, אבל שוב פעם היתרון היה שאיש לא חשב שיש לי איזה שהם קשרים או ידידותיות שבגללם קיבלתי את כל האשראי. המסקנה שלי הייתה שצריך לעשות צידוד מערכות. למה הכוונה? הכוונה היא שסיירת מטכ"ל צריכה לגדול, אבל לעסוק רק בצד הביצועי, ואת כל המשימות האחרות שהיו בזורות, אני לא מגזים, בשישה, שבעה, שמונה גופים שונים, לרכז במקום אחד, ולעשות גוף מטה אחד שיעשה את כל הפעילויות כדי לומר לסיירת מטכ"ל מה לעשות, אבל לא איך לעשות, אוקיי? אחרי שלושה חודשים, אגב, הרבה מאוד אנשים שנודע להם שזה מה שאני עושה, גיחיכו ואמרו, מה, נו, מה אתה תגיד לסיירת מטכ"ל מה לעשות? מי אתה? מה אתה? איזה שטויות אתה מדבר? יוסי, דחילה, תהיה רציני. אבל קיבלתי, אחרי שלושה חודשים, הצגתי לארל היריב את התפיסה החדשה שלי. ופעם ראשונה ופעם אחרונה בחיים שקרה לי שהצגתי הצעה, אפילו הצעה קיצונית במושגים של אז, שסיימתי נאמר לי המשפט הבא: יוסי, תבצע. לא נבדוק את זה, לא נעשה דיונים, לא נעשה ועדה נוספת, יאללה לעבודה. אבל אני מכיר את התוכנית שלך לפני שהצגת. בוודאי, אברהם עכשיו. עכשיו שאלת שאלה טובה. אין לי כל ספק בדיעבד שארל יריב ידע מאברהם במשך הזמן מהן למחשבות שלי, והוא בעצם לא כל כך הופתע כמו שהוא עשה רושם. ועם כל ספקות שאברהם תמך בי לאורך כל הדרך, אם כי אברהם מאוד סבל בזה
שאני איש מאוד מסודר ושאני איש מאוד דידקטי, וכל דבר אני עושה נוהל וכל דבר אני עושה מרשם, והוא כל הזמן אמר תפסיק עם כל, אמר אותו אברהם חכה בוא תראה. עכשיו מה שאני עשיתי במשך אותם 3 חודשים, אני במגירה שהייתה בשולחן שלי אספתי עשרות אם לא מאות פתקאות שעל כל אחד כתבתי לקח מסוים מדבר מסוים. לקחתי את כל הדברים האלה בשלב מסוים וכתבתי ספר עבודת מטה מבצעים מיוחדים, ממם, משם בא ממם. מי המפקד היחידה אז? אני באתי בתפר בין עוז יאירי לבין דגלי. עוז יאירי היה חבר שלנו יחד בקורס מפאים, והוא בדיוק עמד לנסוע לבית ספר לפיקוד ומטה בארצות הברית, ולא היה לו כמעט זמן חוץ מאשר איזה חצי יום שהוא ישב יחד איתי ואמר לי כל מיני דברים שאני לא בדיוק הבנתי אותם, מכיוון שאני באמת הייתי, איך אומרים, טרי לחלוטין, ירוק לחלוטין. מי שקיבל את היחידה היה דגלי. ויאיבי תמך ברעיונות שלך? אני לא חושב שהוא בכלל, הוא נפגש איתי כשאני רק התחלתי, הוא לא ידע בדיוק שהיה יש, גם אני לא ידעתי לאן זה הולך. ו... דגלי שהיה מפקד סיירת מטכ"ל היה במצב שבו הוא היה מאוד מודאג מזה שמה מה שאני הולך להציע הולך לפגוע במעמדו, וכמובן שזה, אני מסוגל היה להבין את זה, זה אנושי לגמרי, בחור חדש בא לשכונה, לך תדע מה הוא לאן הולך, אבל בסופו של דבר כל מה שאני עשיתי היה כדי לחזק את סיירת מטכ"ל, לתגבר אותה, לשפר את המערכות וכו' וכו' וכו', ובסופו של דבר נוצרה מערכת שתפקדה טוב מאוד, ואנחנו מדברים בדיוק על השנים שלפני מלחמת יום כיפור. כלומר, המסקנה שלי, המלצה שלי, שהוגשמה, הייתה שאני אקים גוף, שאני הייתה, 13 חודשים הראשונים שאני הייתי, הייתי אני מזכירה נהג וסמל מודיעין. כך זה התחיל. היום זאת אימפריה. היום זה תת אלוף עם 1,000 לילה ועוד לילה. אמן אמן. הקמתי את הגוף, פיקדתי עליו 3 שנים, כשסיימתי את התפקיד אחרי 3 שנים, היו בו כבר 30-40 איש. עכשיו, מה בעצם השתנה כתוצאה מזה שאני באתי לתפקיד המסוים הזה? היה שהיה מקום שבו, שוב פעם, אני כרגע פורט דברים לאו דווקא לפי סדר עדיפויות, אלא לפי סדר אסוציאטיבי. דבר ראשון, גוף שלא היה צריך לעבוד כדי לעשות מבצע מחר בבוקר, אלא שהיה יכול לעשות חשיבה גם ל10 שנים קדימה. וזה דבר דרמטי. מבלי להיכנס לדברים, אם אתה עוסק בנושא שיש בו הרבה מאוד פיתוחים טכנולוגיים, שאתה מתמודד עם אויב, חלק מהדברים שאתה עושה דורשים הכנות של שנים רבות. ומי שעסק מבצע כדי לעשות מחר בבוקר, אין לו זמן להתעסק. זה כמו דבר אחד, ראייה ארוכת טווח. דבר שני, יצרתי דפוסי עבודה מסודרים ברמה היקית. איזה פורומים מתכנסים, מתי מתכנסים, מי מחליט, איך מחליט, איך מסכמים, מי אחראי, איך עוקבים וכל הדברים האלה. ואני קצת מתחכם אולי מילולית, ובמקום הפרטיזנים של טיטו, פתאום זה נהיה, סליחה על הביטוי, כמו בצבא הגרמני. הגוף שקוראים לו ממם, אגב שקוראים לו ממם, הייתה התחכמות, איך יקראו לגוף הזה? ממם זה גם מחלות מין. אז מי שמאוד עזר לי בתקופה הזאת, זה גם המשך, היה יואל בן פורת המפורסם, הוא היה סגנו של אברהם ארלן, ואם אברהם היה הפושר, אז יואל היה המוח שאחרי הפושרי הזה, והוא ליווה אותי גם כן, ועזר לי הרבה מאוד במחשבות ובכל הדברים שסיכמתי שצריך לעשות. בקיצור, הגוף הזה שקם, התחיל לפעול כמובן כרגיל
ירוש ירוש לאט לאט עד שהגיע למצב שבו הגענו למצב שבו סיירת מטכ"ל, הגוף של הממ"מ הוא הגוף שמחליט איזה מבצעים צריכים לעשות, הוא הגוף שעושה את כל הסדר המחקרי לקראת המבצעים האלה, הוא הגוף שבודק דרכי פעולה אפשריות ומגיש לסיירת מטכ"ל בעצם תיק עד לרמת דרך הפעולה הנבחרת, סיירת מטכ"ל תקבע. כן. זה דורש גם הרבה מאוד אינטראקציה עם היחידה הטכנולוגית. זה דורש אינטראקציה עם הרבה מאוד גופים שעל חלקם אתה אפילו לא יודע. בוודאי. היחידה הטכנולוגית, שאחר כך בהמשך אני גם פיקעתי עליה 5 שנים, היא בעצם התאום של סיירת מטכ"ל, הם שניהם ביחד עושים את המבצעים המיוחדים. אוקיי, עכשיו, מעבר לדברים הכלליים שהשמעתי, ובינתיים מלחמת ההתשה ברקע. אוקיי, עכשיו בוא נאמר ככה. מלחמת ההתשה, בוא נפריד, הממ"מ נוצר ראש וראשונה כדי להביא התראה אסטרטגית, אבל מכיוון שיש בינתיים מלחמת התשה ויש להם כל מיני דברים, לאו דווקא בחזית המצרית, אז גם אנחנו עוסקים, אני לא רוצה להגיד בזוטות, אבל בדברים מינורים יותר, כדי לספק מודיעין טקטי למלחמות השונות. אני אגיע שוב פעם לצד המצרי. בצד המצרי, הבעיה ישנו מחסום, זאת לא סוריה, זאת לא ירדן, שבה בעצם אין בעיה להיכנס לצד השני, חגלית, אולי לחצות גוף מים קטן. במצרים ישנה תעלת סואץ, שהמצרים מתבצרים לאורכה ממש על הקו של המים. וכמה ניסיונות שנעשים כדי לחצות את התעלה, כדי להיכנס למצרים ולעשות כל מיני דברים, לא הולכים. נכשלים. אפילו נכשלים, נכון. גם נהרג מפקד צוות הגדר, המבצע שבו ביבי ראש ממשלתנו נפל למים כתוצאה מזה, זה לא הולך. ואז עולים, איך מתגברים על העניין הזה? אז נושא אחד שעליו אני לא הולך לדבר, זה איך עוברים את תעלת סואץ. ופה עשינו כמה דברים שעד היום הם בגדר של סוד, זה לא אומר על זה מילה. במקביל, מתחילה להתפתח ההשקפה שניתן להיכנס למצרים במבצעים מוטסים וגם לעומקים גדולים ולבצע מבצעים עמוקים יותר. עכשיו, מה היתרון של מבצע עמוק? עצור. בואו אני אקריא לכם, אני לא אגיד מה זה אמצעי מיוחד, אני אקריא לכם מתוך, בבקשה. לקסיקון מלחמת יום הכיפורים של איתן הבר וזאב שיף, שיצא לאור מיד לאחר מלחמת יום כיפורים, הוגדר מונח מבצעים מיוחדים כנהלל. מדובר במכשיר האזנה, או מכשירי האזנה מתוחכמים, שהופעלו על ידי סוללות שהוצמדו למסעפי טלפון ומברקים שנקברו ליד קהיר. מכשירי האזנה אלה היו כה רגישים, מתוחכמים, שאפשרו גם האזנה לשימוש שהתקיימו בחדרים בקהיר וסביבתה שבהם מוקמו מכשירי הטלפון והטלקס. אני לא אומר אם זה נכון, לא אומר אם זה לא נכון, לא אומר אם זה מדויק או לא מדויק, אבל זאת היא ההגדרה היחידה שאי פעם מישהו הוציא בכתובים, כתבו אותו אנשים רציניים, נקודה. אוקיי. עכשיו, למה אני כרגע הזכרתי את העניין הזה? אם אתה מדבר על מצרים, ואם אתה מתחבר למערכת התקשורת המצרית, ככל שאתה תתחבר קרוב יותר לקהיר, יש סיכוי שיתנגדו לשם חומרים יותר טובים.
מכיוון שאם אתה עושה את זה קרוב לתעלה, אז כל מי שבין התעלה לבין קהיר לא נמצא שם. כלומר, ככל שתהיה יותר מערבה, תהיה מצב יותר טוב. אוקיי. כדי לבצע את המבצעים המוססים האלה, כמובן, למצרים הייתה מערכת הגנה אווירית משוכללת, כולל טילים, רדארים וכדומה, והיו צריכים פה להתחכם התחכמויות רציניות מאוד כדי להיכנס למצרים עם מסוקים ולבצע גישה אל המקומות שבהם רוצים לבצע את המבצעים, לבצע את המבצעים ולצאת בשלום מבלי שהם יודעים את זה. ואכן בוצעו במצרים מספר מבצעים שכאלה, בחלקם על ציר קהיר סואץ, שזה ציר מאוד חשוב של הארמיות שהשתתפו אחר כך במלחמה. במקביל גם עשינו מבצעים במפרץ סואץ, שזה ציר צפון דרום, שהם עוסקים לא אולי ברמה של מה שהולך לקהיר, אלא גם כדברים חשובים. במקביל למבצעים הרועשים שעשו... מה זה מבצעים רועשים? שום מבצע לא רועש. נאצ' חמאדי ודברים כאלה. מה? נאצ' חמאדי ודברים מהסוג הזה. תקשיב, אני מדבר על מבצעים מודיעיניים, להבדיל מבצעים אגמיים. זה מה שתראה את הרועש. אין שום קשר בין הדברים. נקודה. אם כי לפעמים כדי לבצע מבצע חשאי, אתה עושה הטעיה לזה שאתה עושה בסביבה מבצע כדי שיחשבו בעצם שזה דבר אחר, אבל זה דבר אחר. יש לי שאלה יוסי ברשותך, גם המוסד השתתף בשתילת אמצעים לא מוסקים? אני לא מדבר על המוסד, אין לי מה לומר. No comment. לא, אני מתאפר לך. תמיד, המוסד והמל תמיד עבדו בשיתוף פעולה. בדברים שלנו למשל, המוסד היה מביא לפעמים מידע שהוא אסף על האזורים שלהם יכולים להיכנס, שהם יכולו להסתובב במצרים ולהביא משם מידע רקע, לקראת. אבל אני לא מדבר כרגע על מבצעים של המוסד. מה שקרה הוא שהאמצעים האלה היו, ישבו על קווי תקשורת ברמה הגבוהה ביותר, והמידע שהגיע ביניהם, מהם, אנחנו היה לנו ביטוי. יש חלב ויש שמנת. זה היה שמנת מעולה. יוצאת מן הכלל, יותר מזה אי אפשר לצפות. באיזה שנים זה היה בדיוק, יוסי? בשנים של מלחמת יום כיפורים. כאילו... 71, 72, 73. אחרי מלחמת דעת עכשיו. בוודאי. עכשיו, אגב, כדאי, שכחתי להגיד, מלחמת ההתשה גם יצרה בעיה שכל מערכות התקשורת שקרובות לתעלת סואץ ברוב ההפגזות נחתכו, חובלו וכדומה, כלומר, היעדים שתוכל להתחבר עליהם כמעט לא היו קיימים באזור התעלה, לכן היה צריך ללכת מערבה יותר. אוקיי. אני יכול לשאול כאן, אחד, יוסי? אחד המבצעים שעשינו במצרים, במקרה אחד המבצעים שעשינו במצרים ביוני 73 התגלה על ידי המצרים. ידוע איך? בטורקית אומרים יאוואש יאוואש. המבצע התגלה באקראי בשעה שהם ביצעו עבודות תחזוקה באיזשהו מערכת של טלפוניקה עילית, כלומר עמודי טלפון, והדבר הזה יצר לנו בעיה רצילית מאוד, מכיוון שהמערכת שנפלה בידיהם כשעשינו הערכת נזקים אפשרית, הערכנו שאם הם יפרקו את המכשור האלקטרוני וכדומה, הם יעלו גם על נושא התדרים ושיטות השידור שלנו ויתחילו לחפש בכל מיני מקומות ואז אולי יגלו את המערכות היותר חשובות. וזאת הייתה הסיבה שבגללה החליטו אחרי שנפלה המערכת הזאת ביוני לסגור את המערכות
שהן המערכות שעליהן יש ויכוח במלחמת יום כיפור. צריך כדאי להזכיר לרקורד שכחול לבן, שזעיר הרבה... חבר'ה, אולי אתם תראה לא את עצמכם, אין לי בעיה, זה לא אכפת לי. אתה יכול לראה את עצמך? עכשיו. ברגע שנפלה אותה מערכת מפורסמת, אגב, המערכת הזאת, עכשיו נספר קוריוז, המערכת הזאת נמצאת במוזיאון המלחמה המצרי בקהיר, כך שמי שנכנס למוזיאון יכול לראות אותה, כך שאני יכול לתאר אותה. מדובר בעמוד טלפון שגוברו 5-6 מטר, שכולו בתוך הוא כדורח ובתוכו יש לה מערכות וכדומה, מאוד מאוד מתוחכם, ו... פה בארץ עד היום לא רוצים, זה סוד, אבל במצרים זה מונח לקהל. אוקיי. התחיל... במאי, מה שאתה שאלת, התחילה מתיחות גדולה מאוד. אני תקן צריך אולי לדבר קודם על נושא ההתראה, איך מפרשים ידיעות בשיטות שונות. אבל רק אני אזכיר את העניין הזה. מערכת נפלה ביוני, אבל חודש קודם במאי הגיעו ידיעות שונות שכאילו הצבא המצרי הולך לעשות תרגיל ומתוך התרגיל להיכנס למלחמה לתוך ישראל. אוקיי. ואז היה ויכוח גדול מאוד אם זה אמיתי או זאת הטעיה, מה עושים? אלי ואירה, ראש אמ"ן, מכיוון שהמכשיר, האמצעים המיוחדים שלנו פעלו, ידע שאין שום דבר. ואז הוא יצא מנצח, באמת, מכיוון שלא היה שום דבר, אמרו, תראו. עכשיו, כל אסון מתחיל בניצחון. עכשיו, כתוצאה מזה, עשינו, נעשה טעות של יום כיפורים, ואני תכף אסביר. אוקיי, זה מה שנקרא כחול לבן. וגם גוון ליבו כתוצאה מזה? סליחה? גוון ליבו של אלי זעירא כתוצאה מההישג הזה? אני הגבוה ולמפרע. אלי זעירא נולד עם לב גבוה. זה עניין גנטי, זה לא עניין שקשור באירוע זה או אחר. הוא איש יהיר ושחסן, איש שאגב מבריק, אין כל ספקות בכלל. אבל בתוצאה, אתה מכיר אותה, עד היום הוא חושב שהוא צדק. אוקיי. עכשיו בואו נעצור רגע ונעשה דיון. כל הדברים האלה שאנחנו עשינו היו בעצם כדי שעסקו בהם הרבה שנים, עשרות רבות של אנשים בגופים שונים עם דברים מאוד מאוד מבריקים. הרבה כסף. כל דבר עולה כסף, מה לא, גם לקנות גלידה עולה כסף, ודאי שעולה כסף. נעשו כדי לצאת התראה. שוב פעם, לא התראה על זה שמחלקה מסוימת הולכת לחצות את התעלה, אלא שהצבא המצרי הולך להיכנס כדי להפתיע אותנו. זה מה שהטריד את היהודים כל הזמן. כלומר, בעצם כל מה שהממ"מ שנפל בחלקי הקרוזקים וכל היחידות שעבדו, הסיירת מטכ"ל ויחידות הגופים האחרים, בעצם מטרתם הייתה למנוע אסון, להביא התראה, נקודה, זה לב הסיפור. אוקיי, עכשיו מה הייתה הגישה כל השנים בנושא של התראה? יש ביטוי שקוראים לו סימני מעידים, מה זה סימני מעידים? יש לך תפיסות של חיל אוויר, יש לך תצפיות קרקעיות, יש לך מרגלים, יש לך מכשירי הזנה, יש לך הרבה מאוד אמצעים שמביאים מידע. המידע הזה, אם אתה מניח אותו על טבלה ואתה רושם מה בעצם נאמר בו, אז ישנם דברים שאם אתה אוסף אותם על הסתם לצורך השיחה, נגיד שישנם 100 פעולות שאם מתוכם מתקיימות 80 אתה צריך להבין שהולכת להיות מלחמה. פותחים דרכים חדשות, מביאים מרגורי תחמושת, ציורי מפקדים וכו' וכו'. כלומר, התפיסה הייתה, אנחנו כל הזמן מנהלים פנקסנות של סימני מעידים.
אם הסימנים המעידים מגיעים לרמה מסוימת, אנחנו מבינים שיש סרטט התראה. זאת הייתה שיטה כל זמן שערה ליריב היה. בא אלי זעירה ב-72, ויחד עם אנשי המחקר, הם פיתחו גישה אחרת. אגב, זה לגיטימי, אני לא בא נגד זה שזה מזרקי מחשבה שונות. והם פיתחו את מה שנקרא קונספציה. מה זה הקונספציה? קונספציה זה אמור, יכול להיות סימנים מעידים על המלחמה, וזה בעצם כדי להחזיק אותנו במתח. ובעצם להרגיל אותנו שהכל הולך לקרות למלחמה, ובעצם אין כלום, אז מה נעשה? אז הגיעו, מה שחשוב זה לא הסימנים המעידים, אלא הכוונות. אנחנו ננסה לפענח את הכוונות שלהם. ואז הגיעו למסקנה הבאה, שהמצרים, אגב זה כמובן הרבה מאוד גם במידע שונה שהגיע, כולל עם אנשי המוסד, התפיסה שלהם הולכת להיות, קונספציה זה בעצם תפיסה, הולכת להיות ככה. אנחנו לא נפתח מלחמה נגד מדינת ישראל, שיש לה חיל אוויר חזק מאוד, במיוחד צבא חזק מאוד, אלא אם כן יהיו לנו טילי קרקע, קרקע ארוכי טווח, ואם יהיו לנו גם מטוסי הפצצה ארוכי טווח. רק אם זה יתקיים, אנחנו נוכל להיכנס למלחמה. זה בשני משפטים. כלומר, חשוב לדעת מה כוונתם ולא לא, לא מה שקורה בשטח. מה היה המקורות של אמן להניח את ההנחות האלה? מה זאת אומרת? זה מה שאני כרגע מתאר, זה מתוך דרכי מחשבה, זה לא, אין מקורות. מרגל אחד אומר ככה, מרגל אומר שני, אתה חושב מה שאני חושב. זהו. זה פועל יוצא של מתוך דרכי החשיבה האפשריות של הצד השני, כולל מידע ספציפי שמגיע. אני לא מספיק בקיא בצד המחקרי, ויכול להיות שגם במצרים בשלב מסוים אמרו את מה שאנחנו כרגע, מה שאמרתי. אני לא אומר שלא. אני בכלל לא מבטל את סיפור קונספציה. אבל עכשיו אני אספר לכם דבר מה מדהים. איך אלי ואירה הכניס 12-0 גול לעצמו ועדת אגרנט. בין השאר, אני אקריא לכם מה הוא אמר בנושא המסוים הזה. הוא אמר את הדבר הבא. אוקיי? ציטטת מעדות של אלי זעירה. עדויות מוועדת אגרנט 1975. עדותו של אלי זעירה באשר לחשיבות האמצעים המיוחדים. והוא אומר ככה: באו אליי אנשי המחקר ובנו לי קונספציה שנראתה לי הגיונית. השאלה שאני שואל את עצמי, איפה הביטוח שלי במידה ואנשי המחקר טועים? שאלה טובה. הם באו, אמרו לו א' ב' ג', והוא אמר זה מעניין, זה הגיוני, אבל אולי הם טועים. תקשיבו מה שהוא אומר. הוא אומר, הביטוח שלי היה במקורות מסוימים בעלי נגישות ואמינות מעולות, ואמרתי לעצמי, נניח שהם טועים, כלומר אנשי המחקר, אזי אני מוכרח לקבל אינדיקציות חד משמעיות שהם טועים באמצעות אותם המקורות, זה כל התורה על רגל אחת. כלומר אלי זעירה אומר יש קונספציה, היא הגיונית, אבל אני, יש לי משרד ביטחון, אם הם שוגים, האמצעים המיוחדים יבואו את זה. הלאה. והוא כותב, יש קונספציה, צריכות לבוא עובדות ולערער אותה. יש לי פה מקורות מעולים, דרכם אני אקבל את האינדיקציה, האם קונספציה זו קיימת או מעורערת, זה בדיוק תמצית התמציות של כל המקורות שלי. ובעדות בהמשך הוא כותב, אני הסתכלתי על המקורות ההם כביטוח למקרה שישנה טעות בקונספציה, מהם קיוויתי לקבל את האמת הפשוטה. עכשיו, האיכות של החומר שעבר באמצעים המיוחדים הייתה שכזאת שבהנהגת המדינה המציאו את הביטוי הביטוח
פוליסת הביטוח. פה, אוקיי, טוב, תודה, הנה, הפעם עזרת לי. פוליסת הביטוח של מדינת ישראל. עכשיו זה, הם כל כך היו בטוחים שזה פועל, שזה שאחר כך הסתבר שזה לא פעל והם לא ידעו, הפילו את כולנו בפח. זה לא קודם, כל הסיפור. אוקיי. אחרי שאמרנו את כל הדברים האלה, אני עכשיו נכנס לסיפור האישי שלי. בשלושת השנים שהייתי ראש הממ"מ, עסקתי במבצעים שעשו במצרים, ואז קרה שביחידה הטכנולוגית, שאז קראו לה 432, היום קראו לה 81, היה מרד. שוב מרד, ועלה לסיפור. פעלתם גם בסוריה? אנחנו מדברים על יום כיפורים, על מצרים, אני לא מדבר מעבר לזה שום דבר. איזה מרד, מה המרד? יחידה טכנולוגית, הצמרת של היחידה הייתה דוקטורים ופרופסורים אזרחיים. בצבא לא יודעים לטפל באזרחים. הצבא בלו משתפל באנשי צבא. אזרחים בצבא הם פנצ'ר מאחרים וספרים. ככה טיפול בפרופסורים ובכל הדיונים שהמציאו את כל המצאות הכי רציניות. והם מאוד מתוסכלים. ואז מה שקרה הוא הדבר הבא, זה היה לפני שאני באתי כמובן. כל זעקתם מגיע לראש אמ"ן, ארל יריב, והוא בא להיפגש איתם. והם אמרו לו זה וזה וזה, והוא רשם. אני אטפל עליי, תסמכו עליי. עברו כמה חודשים, ושום דבר ממה שהוא אמר עליי לא קרה. וואה, שם הפיוזים של כולם התפוצצו, התרכזו נורא, וכשארלה, הזמינו את ארלה ושארלה בא, הם פשוט אמרו לו, שמע, אתה שקרן, מילה שלך זה לא מילה, בושה וכלימה וכדומה. והוא אלוף ראש אמ"ן, ואגב הוא איש מצוין שלא תהיה לי הבנות, אבל הוא פשוט נכשל בנושא הזה. אז הוא חזר בעלה, אמר לפטר את כולם, הוא אמר אוקיי, נסגור את סיירת מטכ"ל, אין בעיה. זה מה שאתה רוצה, אין בעיה, נפטר אותם, אבל אין סיירת מטכ"ל. מה עושים? יש איזה יוסי. אז באו ואמרו, זה עכשיו אני מצטט מה שאמרו לי אחר כך. אמרו, אם יוסי הצליח להקים את הממ"מ, לא על הפעם וחמתם זה, אבל לצורך שאנשי סיירת מטכ"ל והצליח ליצור איתם דיאלוג וכבוד הדדי וכדומה, הוא גם השתלט עליהם. ועכשיו לשאלתך, למה הביאו אותי? בין השאר מכיוון שאני הייתי ציפור שינה, אני הייתי איש של אמצע דוקטורט כבר, איש שכבר למד מדעי הטבע וכו' וגרחים, אלף לילה ולילה, חודש הייתי מפקד צעירה שקיבלתי איתור מלחמה, כל הדברים האלה, וכולל הרקע האקדמי שלי, אמרו, הוא ימצא דרך לדבר איתם, ובאמת זה מה שקרה. כלומר, הביאו אותי ליחידה טכנולוגית על אפי ועל חמתי. עד כדי כך? כן. לא, אני לא חזרתי לצבא כדי להיות איש מבצעים ולא כדי אני לא, ולא הבנתי כמה אני שוגה. עכשיו, ביחידה הטכנולוגית הייתי 5 שנים. למרות שעבדת כבר קודם, מהממ"מ איתם כן, נכון, אתה צודק. כלומר, אני הייתי פה בממ"מ, הם היו כאן, ופתאום אני עברתי לפה. נכון, אמת. והם שם ממש גאונים החבר'ה? סליחה? יש שם ממש מוחות מבריקים? תקשיב, אני לא אגלה לך סוד. היחידה שקיבלה הכי הרבה פרסי ביטחון ישראל זאת היחידה הזאת. 39. הרבה יותר מ-8200, לא הרבה יותר, אבל יותר מ-8200. 39 עד היום. כן, יכול להיות. אני כבר לא יודע את המספר. 39. כן, כן. אין, לא יומן. אני קיבלתי פעמיים, פעם אחת שלי, ופעם אחת יחידתי. ואתה יכול לדבר על זה? אני יכול להגיד על האישי, שזה היה קשור במשהו שעשו במצרים, ועל היחידתי אני יכול להגיד שזה גם כן משהו שעשו במצרים, אבל אני לא יכול להגיד מהו. אוקיי, בסדר. אבל זה חתיכת פרויקט לנהל מין מאגר מוחות כזה יצירתי, לא? טוב, שם ספר לי. מה?
יש לי שאלה אחרת, יוסי. אוף-סייד. כל הפיתוחים האלה שאתה מדבר, זה פאר אקסלנס פנימי ישראל, או שיש לך מישהו ב-CIA או ב-MI5 להשוות נתונים, להשוות טכנולוגיות? שאלה מצוינת. להלן התשובה. שירותי מודיעין לעולם לא ישתפו פעולה בדברים הסודיים, אני לא אומר, פה משם פיצ'יפקס בהחלט, אבל בדברים ה-ה-ה-ה, בשום פנים ואופלו. למה שזה סודות המדינה הכי רציניים שיכולים להיות? למה שהאלמו ישתף פעולה עם הישראלים בנושאים של הסודות הכי גדולים שיש להם מול הרוסים? אני אשאל אחרת פרסיב לשותך, אחרי שהתגלה אותו אמצעי במצרים, CIA או מקורות הביון האמריקאים יודעים על זה? מה זאת אומרת, בוודאי. מה הם לא עובדים עם המצרים? אני אספר לך סיפור שהוא ידוע. בין השאר, אחד במקורות האנרגיה למערכות ששמנו במצרים היה מערכת אטומית, רדיואקטיבית, כן, סוללה רדיואקטיבית, שיש לה אורך חיים גדול מאוד כמובן, ולכן זה מונע, כן, אז שזה נפל, הם פתחו, הם ראו שזה תוצרת ארצות הברית, הגיעו ליצרנים וכדומה, כלומר אלה דברים שיודעים, ודאי. זהו, אבל את הסודות הכי גדולים, תמיד, הסודות הוא לא רק המערכת, הוא גם הטכנולוגיות שהן מוטמעות בתוך המערכת, אוקיי. עכשיו, אחרי שאתם, יש לכם עכשיו תמונת הרקע, אני, כשעברתי ליחידה הטכנולוגית, זה היה בקו התפר של המבצעים שכבר בוצעו במצרים, ואנחנו ביחידה הטכנולוגית מפתחים אמצעים עוד יותר טובים, וגם אחראים להפעלה של האמצעים שנמצאים במצרים. עכשיו, מה זה נקרא הפעלה? תראו. אני רוצה לסגור את הטלפון שנייה. אני אעשה רגע גילוי נאות למאזינים שהתאורות שאנחנו מקבלים, וכיוון שאנחנו מקבלים לאוקטובר, והמבין יבין. לא, לא, זה הזקות, זה הזקות. כן, כן, אלה הזקות של צופר אדום. זה כזה כל היום, זה לא כל כך. כן, אבל נזכיר שזה ברקע. אקדמי כזאת, הממ"מ עושה את החשיבה, מגיע לתכנון עד לרמה מסוימת, מעביר את זה לסיירת מטכ"ל, ביחידה הטכנולוגית פותרים את האיך, את האמצעי שבו יעשו את המבצע, אוקיי? אבל לאחר שנעשה המבצע, יש עכשיו מערכת שהיא עובדת במצרים. היא משדרת את המידע שהיא אוספת. מי שצריך לקבל את זה. מי שמקבל את זה, זה מה שנקרא היום 8200. כלומר, אנחנו מכינים ל-8200 גם את האמצעים לקבל את המידע שישודר מהשטח. מלמדים את 8200 איך לבצע את הקליטה והולכים הביתה. אבל במערכות המיוחדות שעבדו במצרים, שהיו מסובכות מאוד וחשובות מאוד, אנחנו היינו מעורבים גם בקליטה, אוקיי? בתחזוקה של המערכות וכדומה. עכשיו בואו נגיע לסיפור, נחזור, כחול לבן, נופלת לנו מערכת, כולם נבהלים, אומרים, מעכשיו המערכות סגורות. אחת לכמה זמן יושבים וחושבים מה עושים עכשיו. ומדי פעם עושים בדיקה, בדיקה טכנית. לוחצים על כפתור סתם לצורך השיחה, מגיע משם מידע, הכל בסדר, סוגרים, יאללה בחר. ואומרים שנפתח אותם חרף הסכנה שיגלו אותם אם תהיה מתיחות. זה לא סגירה מעתה ועד עולם. הרי הם נוצרו לצורך מסוים. זו תוקדה מאוד מרכזית שמה שאני אומר עכשיו. אוקיי.
אני לא אעלה אתכם, פה יש את הרשימה של כל הסימנים המעידים שהיו בחודשים שלפני המלחמה, אוקיי? אתה יכול לפרט יוסי, זה בסדר. סימנים מעידים בין אפריל לבין ספטמבר, לא, לא, זה, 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 ספטמבר, מתגלים. בקיצור, ישנם סימנים מעידים בין אפריל לבין ספטמבר, והעיקר בשבוע שטרם מלחמת יום הכיפורים. סימנים שונים מכל מיני כיוונים שמשהו קורה. עכשיו, כתוצאה מזה, עכשיו, אני בקטע הזה, אני גורם טכני, אני לא גורם שבא ואומר זה מסוכן או לא מסוכן. אני כבר לא במילים, אני ביחידה טכנולוגית. אבל ישנה עדות של אהוד ברק. אני עבדתי הרבה מאוד עם אהוד שהיה סגן של דיגלי, עם אהוד שהיה מפקד היחידה ועם גיורא זורע, אוקיי? גם אחר כך עבדתי גם עם, עם יוני, אבל זה סיפור בפני עצמו. עכשיו, ישנה עדות של אהוד ברק בסרט שעשו אחרי המלחמה כדי להציג לאנשי סיירת מטכ"ל מה עשינו לפני יום כיפורים, עשו סרט, ראינו אנשים שונים, בין השאר ראינו גם את אהוד, ואהוד מספר עליי, כלומר זאת עדות שיש אותה מוקלטת לא מכיוון שאני מספר אותה, והוא אומר ככה, אני הולך ביוני-יולי בדשא על יד המטכ"ל, ואני פוגש את יוסי. ואני אומר לו, מה העניינים? והוא אומר, אני מאוד מודאג. הוא אומר, ממה אתה מודאג? אני אומר, אני מודאג מהביטחון המופרץ של אנשי המחקר ומהמונוליטיות שלהם. כולם חושבים אותו דבר. אין דבר כזה. במקום שכולם חושבים אותו דבר, משהו לקוי. למה הם לא אומרים, אנחנו חושבים כך, אבל 30% שאנחנו טועים, ולכן צריך לגייס בכל למרות הכל. כלומר, אני סתם בשכל ישר, שכל של פלח, באתי ואמרתי, כמה שאתם לא בטוחים, תזכרו שלעולם אנחנו, אנחנו בשר ודם ולא יודעים את הכל. והאויב לא פחות מוכשר מאיתנו. אני אקריא לכם, במצגת שאני עשיתי הרבה מאוד שנים, איך אני סיכמתי את הנקודה שאני כרגע מספר לכם אותה. אוקיי, בבקשה. קראתי זה לקחים לעוסקים במלאכה. ראשית בינה הינה ההבנה העמוקה בדבר המגבלות האינטלקטואליות של בני אנוש, בשר ודם, שבגינן אין שום סיכוי שנדע או נבין הכל. אוקיי? שתיים. גם בעתיד ישאף האויב להסתיר את כוונותיו ולהפתיענו על מנת לזכות ביתרונות אסטרטגיים, ומכאן שחובה עלינו לעשות כל שרק אפשר על מנת למנוע זאת. ועכשיו, האויב אינו פחות פיקח או פחות ערמומי מאיתנו, ומכאן שלא רק שלא נוכל לדעת הכל, אלא שגם חלק ממה שנדע עלול להיות מוטעה או מעוות. הלאה. ומכאן שחובה עלינו להיות מפוקחים ולהכיר כי סכנת ההפתעה על ידי האויב תהיה לעולם קיימת, אוקיי? ואני מוסיף גם עוד המלצה, עמדו על דעתכם, אל תססו להתריע בפני ממונים עליכם, בפני דברים הנראים לכם כחיוניים. אשרי אדם מפחד תמיד. עכשיו, אני מקריא את זה, זה מתוך הרצאה שנסעתי במשך שנים, על נושא ההפתעה, אבל זאת הייתה השקפתי לאורך כל השנים, אמרתי חבר'ה, הם לא פחות חכמים מאיתנו, תיזהרו. אוקיי. עכשיו לגבי הסימנים המעידים, שוב פעם, אני לא אומר שאני אמרתי שהולכת להיות מלחמה בתאריך זה או אחר, אני בכלל לא בקטע הזה, בזה עסקו אנשי המחקר, אבל אני הייתי מוטרד מהם ברמה שכרגע תיארתי לכם. כולם חושבים אותו דבר, אם אלי זה אין, הוא אומר ככה, איי איי סר. אתם השתגעתם?
ממה זה... איך זה בכל מחלקת מחקר לא היה איש אחד שלא הולך בעלה, כולה אתה טועה. איך אתה מסביר את המונוליטיות הזאת, יוסי? מה? איך אתה מסביר את המונוליטיות הזאת? אני מסביר את זה שבני אדם... אני מתכוון ברצינות. שיסלחו לי כולם. ואיך אתה מסביר את הפשלה האחרונה שהייתה? אתה יכול להסביר לי איך מה שהתספרטניות האלה אמרו, אמרו למטה בבלו את המוח? זה בדיוק אותו דבר. ולכן המשפט שלי שאני אומר, האויב לא פחות תרמומי מכם. תיזהרו. אוקיי. לא, אבל לפי מה שאומרים אצל אהרון יריב, כן הייתה, היה חופש מחשבתי. כן, אבל אנחנו לא מדברים כרגע על אהרון יריב, אנחנו עושים כרגע, זה לא מחקר מהשמעתי. אני מספר לך על מלחמת יום כיפורים ולא על הרב יריב. אני מזכיר איתך שאם זה היה, תמיד, הרב יריב הייתה תכונה מעניינת. הוא היה יכול לבוא לאיזשהו מקום, להיכנס לחדר ולראות סמל. סמל. הוא היה יושב אליה לסמל ואומר, מה אתה חושב? למה שהוא הבין שסמלים לא פחות חכמים מאלופים? זה של מישהו שנת ברגז הוא עושה אותו יותר חכם, אולי לא יותר מנוסה. אבל אלי זעירה, הוא לא חכם. אלי זעירה לא חכם? הכיצד? אז אני אענה לך על זה. תמיד, אלי זעירה ככה. משכיל, רהוט דיבור, כריזמטי, פיקח, ערמומי, פייטר. מתברך בהרבה מאוד תכונות. מנוסה. אבל הוא לא חכם. למה הוא לא חכם? כלומר, בזה איך זה? הוא לא חכם? בטח שהוא לא חכם. למה שחכם יודע שהוא לא יודע הכל. ראשית חוכמה לדעת שאתה בשר ודם, אתה לא משתין כמו שאומרים בירושלים שמן זית. הוא דן וייס אלס. הוא יודע הכל. מה, מה זה הוא יודע הכל? הוא ובנתו. זהו. הוא יודע. ויש לו גב מדיין. מה? ויש לו גב ממשה דיין. לא, לא, זה לא לעניין. מה זה חשוב הזה, יש לו גב... מה זה משנה שמשה דיין גב שלו? זה משנה משהו לגבי החוות דעת שלו? לגבי הביטחון שלו. לא, מה אתה מדבר? אתה לא מכיר את האיש, הוא בטוח שהוא הכי חכם. אם מישהו חושב שהוא חכם, הוא צריך תנן במסייע? הביטוי הוא בדיוק, הוא משתין שמן זית באיכות גבוהה. סליחה על הביטוי הירושלמי, גם הנעלמים גנבו אותו. אז קופי רייט מחלי יהודה. עכשיו, מה אני רוצה לומר? עכשיו, תראו, עכשיו אנחנו מגיעים למלחמת יום כיפור, אחרי כל הדיבורים הרבים האלה. לפני יום כיפור, יוסי, סליחה, ברשותך. קל מאוד להיות חכם אחורה, ואני חושב שאני, אחרי ששמעתי אותך על התוכנית שלך, על יואל בן פורת, איך זה שבן אדם שיושב בצומת כל כך גבוה בסוף לא אומר אני עכשיו עוקף את כל המכשולים ובא עד הרמטכ"ל או עד ראש ממשלה ואומר לו ככה וככה? סליחה אם אמרתי זה... לא, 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 אתה שואל את זה את מלכה תמיד. זה עניין של אופי. עניין של אופי. תמיד יואל בן פורת שאהבתי אותו כמו אח שלי. וטיפלת? הוא היה... כמו שקצינים בממלכה אוסטרו-הונגרית. יש היררכיה, יש דברים שעושים, יש דברים שלא יפה לעשות. בניגוד מוחלט לי, שלי, אני איש ללא מעצורים. זה החיסרון שלי. זה החיסרון שלי, אני יכול להיות מאוד לא נחמד, אבל זה גם היתרון שלי. תביט, אני הייתי נוכח בחדר, אחרי מלחמת יום כיפורים, שדדו בא ואמר, למה לא באתם והפכתם על השולחן? ואני אז אמרתי, אני בכל מקום שאני אחשוב שהולכים להיות חיי אדם, אני אהפוך שולחנות, ואני הופך שולחנות, וכולם אומרים, הוא לא הופך שולחנות, אני לא אהפוך שולחנות, אבל אני לא מוכן לתת יד לדברים שיכולים להיגמל בחיי אדם. נקודה. אני לא רוצה עכשיו לדבר על עצמי, אני מספר, יד של אופי. עכשיו תשמע, אבל יואל ניסה בכל דרך אפשרית את מה שהוא היה יכול לעשות. הוא ניסה בכל דרך אפשרית. תמיד, כשהוא בא ואמר לאלי זעירה שבוע לפני המלחמה שהוא הרבה מאוד סימנים, כשהוא רוצה לגייס 100-150 אנשים אלוהים, אז הוא אמר,
יואל, תפסיק להיות גלותי. ואני תמיד אומר בהרצאות, ראש אמן צריך להיות גלותי. התכונה הכי חשובה של ראש אמן זה להיות גלותי. קודם כל לחשוב איפה הולכים לדפוק אותנו, ולא להיות קצין עם סכין בין השיניים שמסתער על האויב. את זה תשאיר לאחרים לעשות. אתה התבלבלת. בוא. אוקיי, עכשיו שבוע לפני המלחמה. הוא ממש חשב מבצעית במקום... אלי זעיר ממש חשב מבצעית במקום לחשוב... אלי זעיר חשב שהוא הכי חכם, אז אני טובה, למה אתה מכיר על חשב מבצעית או מבצעית? למה כל המשחקים האלה? זה שרוצים כל הדיבורים שלו, הוא אמר כל מיני דברים, אני... דבית, שבוע לפני המלחמה, זה כן כדאי לי להתחיל. טוב, לחשוב. שבוע לפני המלחמה, התחילו להגיע הרבה מאוד סימנים, גם מהמוסד וגם מאמן. ברמות שונות, ממקומות שונים, שהיו צריכים לגרום לאלי זעירא להבין שקיים בסכנה של מלחמה, ולכן צריך לפתוח את המערכות. אבל לא, אם הוא אומר שלא יהיה, אז לא יהיה. נקודה. עכשיו, מה, המצרים עשו דברים של... היום אומרים שהם יטעו ולא יטעו וכולם... חבר'ה, לא יעזור שום דבר. הלכנו, נהגנו בטמטום. זה הכל. אם היו מורידים למטה, מורידים למטה, לא עושים התקפת נגד. לא, אם היו מורידים למטה עוד אוגדה ופורסים אותה בתעלה, אז הכל היה נראה אחרת, יכול להיות שהמצרים היו עושים, אבל זה לא היה נגמר כפי שזה נגמר, עם 2,700 חבר'ה שנהרגו. יוצא, סליחה, אתה אמרת באחד הרעיונות על עניין של השט רוף של מערכת, עכשיו גם כשאני פותח אותה, אין לי את מה היה אחורה, זאת אומרת, אני מקבל איזשהו מקטע. אלף, מה שמך? יאיר. אתה הערת כמה הערות יוצאות מן הכלל נכונות. עכשיו אתה יכול, אני יודע שאתה שמעת, עשית שיעורי בית. עכשיו תשמע. בואו נדבר עכשיו על מה שאלי זעירא אומר. אוקיי? ברור, היו סימני מעידים, באו כל מיני אנשים, אמרו, גבל, חבר, הולך להיות מה? תרגעו. עכשיו, אלי זעירא עשה את זה לא מכיוון שהוא הרגיש רע לב, אלא מכיוון שהוא חשב שהוא מגן בדרך זאת על המערכות. בסדר. אבל בשביל זה למצוא עוד שמה, זה הרגע שאתה צריך לפתוח אותם, לקחת את הסיכום. עכשיו אני מספר לכם דברים שאין אף אחד שמכיר אותם יותר טוב ממני. אם אני מדייק, לא מדייק זה בשעות, אבל בגדול, כיומיים לפני המלחמה, איזושהי בדיקה שנעשית בבבל, בבל זה אור חשיבה, איפה שהיה לה בסיס הזו של 8200, מתגלות בעיות בהפעלת המערכות שלנו. ואז אני שולח צוות של מהנדסים לבדוק מה קורה שם. הם בודקים מה בודקים, הם חוזרים, ואז יורד צוות יותר גדול למחרת, כלומר ממש ערב המלחמה. כלומר, המלחמה פרצה בשבת, ואני מדבר על יום חמישי. אלי זעירא חולה בשפעת, שוכב בבית. וכולם אומרים לו, דחילק. נשבר לו בסוף, אמר, אתם יודעים מה? אני מסכים, תעשו בדיקה טכנית. דיינו, תזליקו, תראו שזה קיים, תסגרו. אתם עושים את זה בלילה, מכיוון שבלילה הם כנראה לא מחפשים, בסדר? ואתם מודיעים לי עד 6 בבוקר יום שישי שזה סגור. זה הכל. זה אני מסכים. עושים את מה שעושים, אני פה לא מפרט את הכל, אני מודה ומתוודה, ואז, עכשיו, יואל בן פורת ואני גרים מרחק הליכה של 3 דקות זה מזה, ואנחנו גם חברים מאוד קרובים אחד לשני, ואז אני מדבר עם האנשים שלי בבבל, הם אומרים לי מה אומרים לי פה ושמה,
ואז יואל מרים טלפון לאלי זעירה, אומר לו, מצוותך בוצעה. בסדר. אז לכאן. בדיעבד, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שגם דיין וגם דדו, כל אחד בנפרד, באו ואמרו לאלי שאמר חבר'ה הכל בסדר, תגיד, זה גם עם ה... פוליסת ביטוח. פוליסת הביטוח? הנוכחות לרובה. עליי. מה אתם רוצים יותר מזה? לכן אמרתי שהניצחון של כחול לבן הוא האסון של יום כיפורים, למה שהם היו בטוחים שזה הביא, זה לא עבד, הוא שיקר אותם, גם לא ברור לי למה הוא שיקר אותם, היה יכול להגיד לא, זה סגור, לא ברור לי עכשיו. הוא אחר כך בהמשך השנים אמר שהוא נתן לו רק כן לפתוח ולא לפתוח, אבל למזלי הגדול, בספר הזכרות של אבי יערי, שהיה אז ראש ענף סוריה, בפגישה שהייתה ביום שישי בשבע בבוקר אצל אלי, כולם דיברו, מה קורה? אז הוא כותב בספר הזכרות שלו, שאומרים לו כולם, תפתח את האמצעים במצרים, הוא אומר, בשום פעם ואופן לא. אז איך אתה אומר, זה היה פתוח? אתה מסביך, יש עדות של אבי יערי, איש בכלל לא קשור בעניין, אי אפשר להשים אותו, הוא מעיד מה היה. עכשיו אני רוצה להקריא לכם כמה אמירות בבקשה תקשיבו עדות יואל מתוך עדות של יואל מתוך הספר שלו דדו סיפר על פרשת כחול לבן ממאי 73 עד לקולנות ערב יום הכיפורים סיפר לתדמתי שפעמיים שאל את ראש אמן בין 1 ל-6 באוקטובר האם מנצלים את כל המקורות וראש אמן אמר לו שאכן כן אוקיי? 1, 2 תקשיבו גולדה מאיר גולדה מאיר אנשי המקצוע גם הניחו דעתי בשאלה שכחתי לאחד הדברים הכי חשובים אמן נתבקש כמה פעמים גם בעל פה וגם בכתב להגיד מה משך ההתראה שתיתנו לנו למה שאנחנו בסיני עם כוחות מוגבלים מאוד אנחנו צריכים לדעת שיהיה לנו מספיק זמן לגייס את המילואים ואני אתן שני תאריכים שהוא אמר פעם אחת, גם פעם אחת נתן את זה בכתובים. לישראל טל, נכון? נכון. הוא אמר שפעם, בגדול מה שאל זעירה, גם אמר בעל פה, גולדה הייתה בביקור ביום חשיבה, והיא אמרה, נו, כמה זמן תיתן? הוא אמר לה, אם זה דבר קטן זה ככה, ואם זה דבר... בקיצור, 2-3-4 אמות. אחר כך ישראל טל כתב לו מכתב, אבל אני רוצה שתיתן לו בכתובים. הוא אמר את אותו דבר. כמה הוא נתן בסוף התראה? של 3 שעות. שהגיע בכלל מהמוסר, ולא מהמצאים. עכשיו, אלי זעירה כמובן, הדרך המילות שלה הייתה שבבדיקה שנעשתה בבבל, כשהיא נעשתה בדיקה טכנית, לא עבר חומר איכותי, ואז בדיוק מה שאתה אמרת, כדי לשבת על מקור ולדעת מה יוצא דופן בו, אתה צריך לשבת לאורך זמן, כדי לדעת מה היה נורמה ומה יוצא דופן מהנורמה. אז אם שבוע קודם הוא היה פותח, הוא היה ודאי, גם אם הם שברו על ביטחון קשר, מישהו בדיוק היה אומר, זה שטות. אז זהו הסיפור בגדול, כן. כלומר, האמצעים האלה היו אמורים להיות ה-game changer. כן, אבל אני אגיד לך מה המסקנה. המסקנה היא שאסור אף פעם לסמוך על פתרון או אמצעי אחד. שכמה שהוא לא יהיה טוב, אתה מעולם לא יודע אם לא מנסים לשתות בך.
זה בעצם מביא אותי ברשותך לשאלה הבאה, שמכיוון, ואני שואל שאלה פתוחה לחלוטין, לא משום מידע, מכיוון שבעצם הם עלו על משהו, האם יכול להיות שהם עלו על עוד דברים שבעצם הישראלים לא ידעו שהם יודעים? תמיד, א', היה לנו כיסוי מספיק טוב במצרים כדי לדעת אם הם היו מגלים שהם גילו. לי שאלה אישית, שאלה אישית יוסי ברשותך. מתי הרגע שאתה, אם זה היה בשביעי לאוקטובר או בשמיני לאוקטובר, שאתה אחרי שאמרת שיש סימנים מעידים ואתה רואה אותם עכשיו קוראים, אתה לא מורץ לעצמך? אני לא ידעתי על סימנים מעידים. אני התעסקתי במערכות ספציפיות ובהפעלה שלהם. אבל אני לא הייתי, תקשיב, לא, אני רוצה שתבין את ההבדל. כשאני הייתי בממ"מ, אז אני הייתי ברמה ולסוג עיסוק שהייתה לי את התמונה הכללית. ברגע שעברתי ליחידה הטכנית, כל מעייניי היו בפיתוחים הטכנולוגיים ובהפעלה שלהם. אני לא הייתי במקום שבו יש להם סימנים. אני הייתי מדבר עם דיגלי, עם יואל, מה קורה? מה העניינים חבר'ה? ספרו לי. והם מספרים לי, אבל אני לא הייתי קשור לזה. ומתי בעצם אתה מבין את גודל הטעות שנעשתה? תבין, אני הייתי בחדר עם דיגלי ביום כיפורים בשעה 2 שהתחילה מלחמה. בבור. שפתאום באינטרקום אלי זירה אומר לדיגלי, דיגלי, התחילה מלחמה. אז ידעתי שזה הולך להיות למה שתקשיב. באותו יום כבר היו סימנים שכאלה שהיה ברור, וגם ידעתי לידיעות האחרונות מהמוסד, ידעתי שזה קורה. חשבתי רק שזה הולך לקרות בערב. אבל זה היה ברור, זה כבר לא הייתה הפתעה. אבל אני זוכר את הרגע הזה כמו כאילו כמו שאנחנו מדברים עכשיו. השמיים נפלו. אתה אומר, עכשיו אני אגיד משהו בנימה אישית. תמיד. אני חזרתי לצבא לא מכיוון שלא הייתה לי עבודה ולא מכיוון שלא לי מקצוע, אוקיי? אני חזרתי לצבא מכיוון שביקשו ממני מיד אחרי ששת הימים לבוא לעשות עבודה סיירות, וזה התגלגל ואחר כך באו וביקשו ממני זה. זאת אומרת, בהחלט הייתי על מוד של התנדבות, של הרגשה שאני עושה דברים חשובים. השקלתי הרבה מאוד שנים בנושא של התראה אסטרטגית, ובסוף הכל הלך פייפן. הלך פייפן. זה לא מחריד. כלומר, מעבר לאסון הלאומי שקרה, אני גם הרגשתי דבר היום ונורא. זהו. היום... קצת דומה למה שיואל בן פורת הרגיש. תביט, אני לא רוצה להשוות, אני חושב ש... תביט. אני הרגשתי היום ונורא מכבר שרד שקרה אסון. יואל הרגיש נורא על זה שהוא שהתעסק בהתראה. אני לא התעסקתי בהתראה בהיבט להגיד יש התראה או אין התראה, יש או אין. אני עסקתי בכל האמצעים כדי שזה לא יקרה. כן, כן. יואל השתגע מזה. אתה לוית אותו. כן. אתה ממש טיפלת בו. כן, אבל זה לא קשור ב... ביום כיפורים. לא, זה קשור, זה קשור ב... הוא היה חבר שלי. זה קשור באישיות של יוסי לנגרצקי. הוא היה חבר שלי. אתה תבעת את המשפט שיואל בעצם הוא חלל של מלחמת יום כיפור? אני לא יודע. אני חושב שכן, ברעיון שאני אמרתי, אגב זה נכון. בטח. תמיד, אם יואל היה דבר נורא, ש... תמיד, הוא בא מהשואה, מוכה שואה. הוא ראה איך הורגים את אבא שלו. והוא ראה איך מכניסים את כל העיירה שלו תוך בית כנסת. לא כדי לשרוף, אלא משם לא הוליך אותם לאן שלא הולך אותם. הוא במקרה יצא מכיוון שהשוטר שהיה שם, הכיר אותו, לא חושב, הוציא אותו החוצה. הוא היה ביערות שאוקראינים באו ורצחו אותם. ובסוף אלי זעירה אומר לו, אל תהיה גלותי. כן, כן, נו, בסדר, שמע. דקר אותו בנקודה הכי רגישה שיכול להיות. כן, שמע. והוא בעצם חשב שמה, שוב פעם, אני מנתח את זה, הוא באמת האמין שמה שהוא עושה
וכדי שלא יקרה דבר נוסף עוד פעם. הוא לקח את זה מאוד אישית. והוא באמת היה המאסטר בדברים האלה של ההתראה. הוא יקרה גוף של ועדת התראה, והוא התעסק בהתראה. הוא גם ידע ערבית. ותראה מה שקרה. והוא יעשה לך לעצמו שהוא להפך שולחן. אני לא יכול לחוס על אשר הפכתי שולחן, מכיוון שאני הייתי בצד. אני לא הייתי במקום שב... ש... יאו. סליחה על השאלה, גם ב... לפני אוקטובר 23, אף אחד לא הפך שולחן. אתה צודק, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? יוסי, הרבה תודה. תודה רבה, יוסי. ואנחנו לרשותך, אם במקרה... תסכים שוב להתראה. אתה יכול לקחת את זה, יש פה הרבה... קחת את המצגת הזאת. יפי, תודה רבה. תודה רבה, אני סוגר.